בראשית. על הכל בפרשת בראשית כתוב טוב. וירא אלוקים כי טוב. יום שלישי טוב מאוד, פעמיים כי טוב. חוץ מיום שני. רק דבר אחד, לא, גם על יום שני לא נאמר רע. רק לא נאמר בו טוב. אבל לא כתוב שזה דבר רע. רק על דבר אחד כתוב לא טוב. אדם, לא טוב היות האדם. נכון. הדבר היחיד שזה לא טוב בפרשה. אז אתה התבלבלת באנשים שאתה מוסר להם את השיעור, אתה צריך את הגברים פה, לא את הנשים. תשכנע אותם, לא טוב היות האדם. זה כנראה נכון, אבל אנחנו עובדים עם מה שיש. אבל האדם משוכנע, נכון. זה שם כולל אדם. אבל האישה משוכנעת. תראו, באמת נכון. שכתוב שהכל הבא על השם. תן לכם וכאן זה וורט. איך יודעים? הרי האישה היא נקראת חווה. נכון. וחווה היא אם כל חי. וכמו בחווה חקלאית, מה ששוטלים זה מה שמקבלים. נכון? אז אם כך, הבא על השם והכל. אבל סתם, זה היה בדיחה. זה היה וורט. זה בדיחה עם קורטוב של אמת. אבל בכל זאת, נו, גם נשים יכולות קצת לשמוע קצת עניין על... כן, כן, בדיוק. היה סיפור, הגמרא במסכת נדרים מספרת סיפור על מערכת יחסים, שבטח אתם תמצאו בזה קצת סימולריות. היה שם אדם אחד שלקח אישה, הוא בא מבבל, לקח אישה מארץ ישראל. והוא מגיע הביתה, הוא אומר לה, תעשי לי שתי עדשים. מה זה שתי עדשים אצלו? הוא חשב שזה לא, לא אבטיחים. שתי עדשים. היא הכינה לו ארוחת ערב, שתי עדשים. הוא בא, זעם, הוא אומר, מה זה? שתי עדשים זה כמו, תחכה לי כמה דקות. כמה דקות זה לא דקה שתיים. זה יכול להיות גם 10 דקות. הוא התכוון שתי עדשים. הוא התכוון כנראה שתי מנות של עדשים. כוון, כן. זה ככה בלשון שלהם בבבל שאומרים שתי עדשים, אז הכוונה היא למנה, לבן אדם שיוכל. מנה כפולה, כן? ביקש. טוב, התעצבן. הלך לישון רעב. ולמחרת הוא בא, הוא אמר, היום תכיני לי, נדבר איתך בשפה שאת מבינה. הרבה עדשים. היא הכינה לו בשביל להכיל את כל השכונה. הוא התעצבן, אמר, לא חרם על הכסף. אמר, טוב, נעשה עוד ניסיון, ניתן לזה עוד צ'אנס. ואז הוא אומר לה, תביא לי שני בוציני. עכשיו, בוציני זה היה בלשון שלו אבטיחים. הוא היה רעב, הוא רעב. והיא הביאה לו שתי נרות. שתי נרות, קיבוציני, זה נר. אז הוא אמר, התייאש, אמר, תקחי את הנרות האלה ולכי תשברי אותם על ראש הבבא. כן, בבא זה דלת, אבל היא הבינה שזה על ראש של בבא בן בוטה, וכשהיא באה, היא נכנסה לבית המדרש, היא לא קלטה שבבא זה דלת, היא הלכה ושברה לו את זה על הראש. אז הוא אמר לה, מה זה המעשה הזה? אז היא אומרת, מה אתה רוצה? בעלי ציווה אותי. הוא אמר לה, אם בעלך ציווה אותך ועשית מה שהוא אמר לך, אז ייצאו לך שני בנים כבבא בן בוטה. אבל אנחנו נתייחס לחלק הראשון של הסיפור. מה החלק הראשון של הסיפור? בלגן. זה אומר ככה, שני מבין אחרת, הוא אומר אחרת, הוא מבין ככה, לא מבינים אחד את השני. ו... היא עשתה כל מה שבעלה אמר לה. כן, אבל הוא לא חשב שהיא עשתה כל מה שהוא אמר לה. הוא אף פעם לא חשב. זה יכול להיות דו סיטרי. זה יכול להיות לשני הצדדים שלא מבינים, וזה השורש של הבעיה, הבעיה היא בפסוק. לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר. כבר פרדוקס. אם זה בא לעזור, אז איך זה נגד? אבל לא הכוונה כאילו לנגד, אלא להפך. קודם כל זה מאוד יפה מה שאת אומרת, הפכי, זה אחד הפירושים שאנחנו נגיע אליהם. את כבר עכשיו תשימי את זה בראש שלך, תראי שאנחנו נגיע לפירוש כזה, אבל נתחיל מהפשטנים, אז את אמרת רשי, נתחיל מרשי. רשי כבר מביא לא מבין, עזר כנגדו, הוא אומר, זה לא יכול להיות או עזר גם כנגדו, זה או זה או זה. אם הוא זכה, אז עזר. לא
ואם זה, אז זה כנגדו, אז הוא לא זכה. זה כמו הסיפור על אשתו של רבי יוסי הגלילי. מה היה הסיפור? שם היא הייתה מבזה אותו, את רבי יוסי, מול התלמידים, הייתה אישה רעה, ממש כפשוטו, ככה, כל הזמן, עד כדי כך שאמרו לו, התלמידים שלו כבר, תגרש אותה. הוא אמר, מה אני יכול לעשות? התחייבתי לה כתובה כל כך גדולה, אין לי כסף לגרש אותה. אז עורכי דין זה יקר. אז עד שיום אחד היא המשיכה להעליב אותו ברבים ובהכל, ובא רבי אלעזר בן עזריה, הוא נכנס לשם, היה נשיא בישראל, הוא נכנס והוא אמר לו, אני אתן לך את הכסף, תגרש אותה. אי אפשר ככה. זה היה כבר עובר, זה היה ביזיון. טוב, הוא גירש אותה, והיא הלכה, והתחתנה לאחר פרק זמן עם השומר של העיר. אבל השומר של העיר לא שפרו עליו חיה, והוא התעבר. ואז הוא לא יכל לעבוד יותר כשומר, אז הוא נהיה מקבץ נדבות. אז היא הלכה איתו לקבץ נדבות. והלכו בכל העיר, ויום אחד הוא בא להיכנס לשכונה של רבי יוסי, לבקש צדקה, כי רבי יוסי היה בעל צדקה גדול מאוד. ואשתו לא הסכימה. היא אמרה לו, אתה לא הולך, זה בעלי לשעבר, זה פדיחה בשבילי, אני לא מעוניינת להתקרב לבית שלו. הוא אומר לה, את מקפחת את פרנסתי ואת פרנסתך, אי אפשר לחיות ככה. התחילו לריב, צעקות, בלגן, ברחוב, האשמות, ביזו את עצמם ככה בציבור, ככה כתוב, והגיעה השמועה עד כדי כך, תראה רבי יוסי הגלילי, הגיעה לה שמועה, שאשתו לשעבר היא בריבים עם בעלה שהתעבר. טוב, אז הוא לקח אותם, נתן להם בית לגור ופרנס אותם, ועשה בדיוק הפוך, כאילו. התייחס אליה בצורה מאוד מאוד מכובדת. אבל מהחלק הראשון של הפסוק מביאים את זה כראיה, של אחד שלא זכה, אז יש לו אשתו כרבי יוסי הגלילי. זה פירוש של רש"י. הכלי יקר מביא פירוש מאוד יפה, אומר, עזר כנגדו, כנגדו ממולו, כמו שיוויתי השם, לנגדי תמיד. לנגדי הכוונה היא ממולי. כן? יפה מאוד. אספורנו אומר, אספורנו אומר, עוד פרשן, אומר, אומר, כנגדו, הכוונה היא שווה לו. שווה לו, זה אחד הפירושים. הפירושים, בשווה לו, היא משלימה את הצרכים שלו, והוא משלים את הצרכים שלה כנגדו. שווה לו ממש. אז זה הפירוש, ואז בואו נכנס קצת לפירוש החסידי של האדמו"ר הזקן. האדמו"ר הזקן בא ואומר שכנגדו זה למעליותה. למעליותה. יש בזה מעלה גדולה בפירוש הזה שהיא כביכול כנגדו. כמו ההבדל בין מראה לחלון. חלון נקי רואים דרכו, אבל לא רואים מה שמאחוריך. מראה לעומת זאת, היא לא נותנת לראות מה שמאחוריה, אבל היא משקפת, היא נותנת לראות משהו חדשני, זה אור חוזר. היא נותנת לך לראות מה שנמצא מאחוריך, בנוסף לעצמך. זאת אומרת שהמראה מראה פן חדש. אז כנגדו, זאת אומרת שהאישה והבעל האישה אותו דבר, הם אחד כנגד השני, הם כמו שתי מראות. שהם מראים לא רק את הזולת, אלא גם כי נותנים לבן זוג השני לראות הרבה הרבה יותר רחוק. עכשיו בואו ניכנס קצת, אנחנו מתחילים ספר בראשית. אז שם יש הרבה דוגמאות של כביכול שוני בזוגיות. אני ככה נתחיל מאברהם ושרה. אז אברהם איזה ספירה הוא? מה הוא מייצג? חסד ושרה בעניין? דין. דין. איפה רואים את זה? מגרשת את הגר. רואים את זה באמת עם אברהם שהתחנן על ישמעאל, לו ישמעאל בני יחיה לפניך, והיה רע מאוד בעיניו שהקדוש ברוך הוא אמר לו לגרש את בן נעמה, ומי רצתה לגרש את בן נעמה? שרה. שרה. זאת אומרת, שרה היא מידת הדין, היה לה קפדה מאוד גדולה. היא אומרת, אני לא מוכנה שהבן שלי יגדל עם כזה בן אדם, רשע. היה לה כבר את יצחק? לא. היה לה את איש, מדובר עכשיו על ישמעאל. כן, ישמעאל ויצחק. כן, ישמעאל ויצחק, בוודאי. זו הייתה הדילמה שלה, היא לא רצה שהם יגדלו ביחד. אני חשבתי תמיד שהיא פשוט קנאה באגר שכבר יש לה ילד, אז בשביל זה היא... היא הביאה הרי את אגר כדי שהיא תיבנה מאגר, ובאמת אגר ילדה,
ואחרי זה הבן שלה יצא פרא אדם, ככה התורה קוראת לו, פרא אדם, והיא לא רצתה שיצחק ינזק החינוך שלו, אז היא אמרה לגרש אותו. היה לה דין, היה לה קפידה. ואברהם, שהוא איש חסד, לא הסכים לגרש. איפה עוד אנחנו רואים אצל אברהם ושרה את הקונפליקט? סדום, אברהם זה בסדום, שהוא מבקש על סדום, זה חסד. כן, אבל שם אין שרה. שם אין שרה. אבל לפני זה, יש את באוכל שהגישו למלאכים, אברהם אומר, תביא סולת. סולת זה הקמח הכי משובח שהיה בנמצא אז. והיא אומרת, עזור, מספיק קמח, חבל על הכסף. שבור קצת כסף שיהיה לי יצחק שהוא יתחתן. לא צריך, האורחים יאכלו, מספיק, מספיק להם. מה זה משנה, זה אחרי שלושה לשונות. את הלשונות, אולי לא היה מחלוקת על הלשונות, אבל הסולת כנראה שהיה יקר מאוד, את רואה ששרה לא הסכימה. וזה אמר את שרה, וכתוב, רש"י אומר, שרה עיניה באורחים. פשוט, כתוב את זה, שרה עיניה באורחים. לא מתאים לה שיביאו אורחים ויגישו להם מאכלים הכי משובחים. מספיק, לא צריך, אברהם, אל תשתגע, אתה צריך לצד לעבור, בוא נעשה מדע סטנדרטית, פלאפל אפשר, לא צריך לאכות פרגיות. נכון? כתוב שאישה מכרת באורחים. אישה מכרת באורחים, מכירה יותר טוב, מי האורחים? אתם תראו עכשיו תכף שזה לאו דווקא תכונה, זה לא שעכשיו אנחנו מדביקים על כל הנשים את הגבורה, ואת כל, ואת מידת הדין, ועל כל הגברים את החסד. כי הנה עכשיו יגיע זוג אחריהם, מי הגיעו? יצחק ורבקה, ומי זה מידת הדין שמה? יצחק הוא מידת הדין פתאום, ורבקה היא מידת החסד, שהיא אומרת, תשתה, וגם לגמלך היא סמל החסד. והזוהר הקדוש כותב, שהעולם לא היה יכול להתקיים במידת הדין של יצחק, בגלל התוקף, של הדין, היו חייבים לאזן את זה עם השיח חסדים של רבקה. אי אפשר רק זה או רק זה, צריכים למזג. אז הנה, זה כנגדו. אז יכול להיות גם בעל שהוא מצר על האורחים, ואישה שהיא מפרגנת לאורחים, ויכול להיות הפוך. זה לא משנה, זה פשוט ככה היה הסיפור בבראשית, אז אנחנו מתייחסים לניגודיות הזאת כפי שהיא הייתה. עכשיו, בכל תכונה יש יתרון ויש חיסרון. אם לדוגמה מידת החסד, איזה יתרון יש לה? פשוט. כן. מה? מקרבת בינינו לרות. טוב לב. טוב לב, נותן צדקה. מה יכול להיות הבעיה בזה אבל? יותר מדי. פזרנות. מתפשט לגמרי. קודם כל הולך לאיפה שלא צריך לתת. לדוגמה, הוא בא ונותן, יש אנשים שיקורים שמבקשים צדקה, מסוממים, אסור לתת להם. כתוב, כי אם אתה נותן להם, אתה רק מחריף את המצב שלהם. צריך, כן. אבל איש של מידת החסד בלי הבחנה, אז הוא הולך ונותן בלי סוף. לכן מתפללים ב-18 דרך אגב, ברוך אתה השם, מגן אברהם. מה זה מגן אברהם? שהחסד של אברהם, הוא יהיה מוגן במגן שהוא ילך רק למקומות הטובים. זה הברכה הראשונה של 18. יש לזה גם פשט, מגן אברהם, שאנוכי מגן לך שכרך הרבה, שהוא ניצח במלחמה ולא כל השכר הוא לקח, אבל זה פירוש חסידים מה שנתן לכם. מגן אברהם זה שהחסד לא ילך למקומות שהוא לא צריך ללכת אליהם. הגנה. כן? כן, מלשון הגנה? זה הפירוש הראשון של הפשט, שהוא מגן על אברהם כפשוטו. כמו שהוא מגן על השכר של אברהם, שאברהם חשב שבזכות זה שהוא ניצח את המלחמה, מעטים מול רבים, בניסים ונפלאות, מול המלאכים של סדום, אז עכשיו אין לו חלק יותר במתנות רוחניות, העולם הבא. אין לו חלק, כי הוא קיבל את הכל, ניקו לו את כל הזכויות שלו בניצחון שהוא עשה להציל את אחיו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, יש פסוק, אנוכי מגן לך שכרך הרבה, אני מגן עליך, אל תדע, גם יש לך שכר, הכל בסדר, לא ניקינו לך שום דבר. הפירוש החסידי זה מגן אברהם, זה כמו לא לתת צדקה לשיקור, שהחסד ילך רק למקומות חיובים, בדיוק. אז זה לדוגמה חסד חיובי, וראינו שבחסד יש גם כן את השליליות. ותתפלו לשמוע, גם במידת הגבורה, יש לה פוזיטיב. מה? מידת הגבורה, מידת הצמצום. קמצנות,
במילים שלנו, יכול להתבטא איזה שורש של מידת הגבורה, קמצנות, זה לא רק רע. זה דבר חיובי. לא לפזר את כל החסד. חזרנות. קמצנות. לא לפזר. חזרנות. רק שנייה, כן. אבל אם בן אדם מתקמצן, אז בסופו של דבר יש לו כסף, נכון? לא דווקא. לא קמצן דרך השכן. אבל אם הוא לא נותן צדקה לעומת זאת, מה קורה? אז כל המגדל קלפים מתמוטט. אז זאת אומרת שצריך לאזן את הקמצנות, שזה לא יקרה קמצנות אלא מה? איך זרקת? חסכנות, נכון? כי אנחנו לא אוהבים קמצנות, אנחנו אוהבים חסכנות. אבל חסכנות היא גם צריכה להיות מאוזנת, שבן אדם לא יהיה בונקר כל הזמן חוסך, חוסך, חוסך. אלא צריך גם כן לתת, כן, אז כל מידה אנחנו רואים שיש לו את המאזן. הרמב"ם אומר הדרך האמצעית, הדרך דרך הזהב, אני בטח קורא לזה. דרך המזרח. שביל הזהב. שביל הזהב. דרך המיצוע. שביל הזהב. עכשיו, בואו נלך קצת, עכשיו ניכנס, ראינו כל מיני תכונות. שיכולים להיות שונים בין בני הזוג, בין חברים, בין הכל. יש גם כן עניינים בנפש שהם שונים, בהסתכלות שלנו. לדוגמה, אנחנו הולכים לקנות שולחן. אז מה חשוב לאישה, איזה שולחן היא רוצה לקנות? יפה. יפה, יותר מפרקטי. שהוא יתאים לצבע של הרהיטים, נכון? ושל הספה. גם. חשוב, נכון? בא הבעל, מה מעניין אותו בשולחן? מספיק לכולם לשבת. האיכות, האיכות. כמה שנים אחריות, וגם כמה זה עולה, נכון? הוא לא מעניין אותו עכשיו, הוא לא מסתכל על הספה, והוא אומר, זה לא משנה, אז יש שולחן, צבע חומקה, והספה בהירה. בסדר, מה זה מעניין? זה יכול להיות גם כן יפה. הוא יכול להמציא כזה דבר, שזה דבר יופי. זאת אומרת, רואים שהאישה, יש לה חשוב לה אסתטיקה, זה במדרגה הראשונה. ויהיו כאלה שהסכלו אותי, פעם אמרתי את זה בעבודה שלי, שאנשים חשוב להם אסתטיקה, והגברים חשוב להם פרקטיקה, שזה יהיה פרקטי. נכון. אז היום יש כל מיני אנשים שבאים להגיד, לא, לא נכון, מה שאתה אומר, זה אפליה בין נשים לגברים, והביאו לי ככה בראש, אז אני מסייג כבר, אני כבר מפחד היום לדבר, ואני אומר, יכול להיות. שיש גברים שהם האסתטיקה ואנשים שהם פרקטיות, נכון? אבל אנחנו מדברים ברוב, זה ככה העולם הולך. אבל קיבלתי צעקות, ככה צעקו עליי וזה, אמרו לי איך אתה אומר ומה זה. היום אסור להגיד אנשים הם כאלה והגברים הם כאלה. זה כאילו כללה. לפי התורה יש גישה ככה, גבר ככה, ככה נבראו. זה ידוע, אז פה עכשיו אנחנו מבלבלים אותם. בוא ניקח עוד דוגמה בין גברים לנשים. נדבר בדוגרי. אז הגברים הם יותר תקיפים. אין מה לעשות. גבר מלשון גיבור. זה השורש של המילה בעברית. מלשון גיבור, מלשון מתגבר. והאישה היא יותר עדינה. יותר רגש. והגבר הוא יותר עניין של שכל. זאת אומרת, רואים עוד פעם פה מלחמה בין השכל לבין הרגש. עכשיו בואו ניקח את שתי הדוגמאות ואת שתי ההבדלים האלה. אז שהולכים לקנות שולחן, איזה שולחן צריכים לקנות בני זוג מוצלחים? כאלה שמקבלים ציון 10. ופרקטיים אחריו. בדיוק, אז נכנסים לחנות, לא צריך לריב. הכל מאוד פשוט. צריך שהשולחן גם יעלה כמה גרושים. לא לפרוס לתשלומים משהו גדול, וצריך שהוא גם יהיה יפה, נכון? הכל פשוט, חיים... פתרנו את כל הדילמות שלנו. לא, לא, אבל אז יצא בעיה. יחזרו עם השולחן שהוא לא מתאים לבעל, ואז זה בדיוק הנקודה. זה מה יש, זו הקלה. זהו. עכשיו בחינוך הילדים, תקיפות של הבעל, אוי ואבוי, אוי ואבוי, תקיפות של הבעל. לעומת זאת, ילדים שמחונכים רק עם העדינות של האמא, זה גם השם ישמור עליהם, כי זה ילדים מפונקים מדי. זאת אומרת, מה צריך? צריך את השילוב.
שמאל דוחה וימין מקרבת. זאת אומרת, אם יש את שתי, את הרגש של האמא שעוטפת את כל המשפחה באהבה, ואת התקיפות של האבא מצד שני, שהיא מאזנת את, את החסדים של האמא בעניין הזה, אז זה גורם למוצר מושלם. מוצר שקיבל את, את החינוך הכי טוב מכל הכיוונים. זאת אומרת, לפי החסידות, רואים עזר כנגדו, אז כנגדו זה צריך לזהות את התכונה, כי הבן זוג, ככה זה משמיים, הוא משלים את התכונה שחסר לצד השני. הוא פשוט מראה, ומראה הוא מראה לו גם כן את העניין הזה, איך שהוא משלים אותו, והשני משלים את, את כל החיסרון של השני. אז זה הדבר הראשון. יש סיפור, אתם מכירות את זה, סיפור מפורסם על אחד שעושה הרבה רפסודות, והלך עם הרפסודות שלו בנהר, והרפסודות שלו לא היו מתפרקות, בניגוד לרפסודות של המכיני רפסודות האחרים. אז שאלו אותו, מה הסוד שלך? אז הוא היה גם לארג', הוא הסכים לגלות. הוא אמר, כל האחרים, איך הם מכינים את הרפסודה? הם לוקחים עצים ביער, עכשיו בעצים יש בליטות של הענפים הקטנים שיוצאים מהעץ, אז הם חותכים את כל הבליטות שלא יהיה שום דבר, שהעץ יהיה ישר, ואז הם לוקחים, קושרים עם חוט את הרפסודה, וזה ככה מחזיק את כל הקרשים. הוא אומר, אני לא עושה את זה. מה אני עושה? אני מתאים את זה שאם יש בליטה, אני ממתין בליטה לשקע בקרש השני, אני מחפש קרשים ואז אני דוחס אותם חזק, ואז זה, זה נתפס אחד בשני בצורה כזאת, ובנוסף על זה אני שם חבלים. שאומר להם, החבלים נשחקים, אז זה מה שאתם רואים אצל הסוחרים האחרים, שהרפסודות מתפרקות, מתבלות, ואילו אצלי זה מחזיק. אז רואים שזה אותו עניין, שהוא, שצריך לדעת שהבן זוג השני משלים את הראשון. אז עכשיו שאנחנו יודעים את העניין הזה, אז יש לנו שלושה דרכים. דבר ראשון, נלך בשביל הנחושת. לא, עדיף שלא נלך בשביל הנחושת, אבל נלמד, נלמד מה זה שביל הנחושת. מה זה שביל הנחושת? אז זה שביל הנחישות. מה זה נחישות? אני התחתנתי לשנות את בן הזוג השני. לא מצליח. אי אפשר לשנות. אבל יש כזה שביל, שביל נחושת. אם אני רואה משהו לא בסדר אצל השני, אז אני בא מתקן. זה שביל הנחושת. אז כמו שאתם אמרתם פה, אתם הרי כבר, יש לכם פזם מאוד רציני, זה לא עובד. מי שנחוש לשנות את השני, אז הוא נכשל בזה. כן. אז זה לכן נחושת, זה מלשון נחש. ואז השם ישמור על הניסויים שלו, זה כמו שהוא לא זכה, אם הוא לא זכה, אז זה שביל הנחושת. אבל לא להתייאש, מעבר לשביל הנחושת, מגיעים לשביל הכסף. מה זה שביל הכסף? נחשפה. ומה זה נחשפה? אהבה. אהבה. עכשיו, זה כבר מצב יותר טוב, וככה אפשר להעביר את החיים סבבה, יחסית. יחסית, סבבה. זאת אומרת, אתה רואה, נגיד, אצל השני, דברים מקוממים ביותר, איומים ונוראים, אבל אתה, מכוח האהבה, מבליג, מוותר, סותם את הפה, בדיוק, כן, לא מתחיל לשנות, אבל כל הזמן מוותר, שלא יהיו ויכוחים, שלא יהיו מריבות, הכל בסדר, אתה מוותר, שתקן. אז זה נשמע, זה אפשר, אמרתי, זה בשביל יחסית בסדר, אבל יש לו בעיה קטנה. כי מה קורה למי שמוותר יותר מדי? הוא מתפוצץ בסוף. בדיוק. זה המטען הרגשי שלו, שהוא כל הזמן צריך להיות בפוזיציה של מוותר. אז הוא צובר. אז הוא צובר תסכולים, ובסופו של דבר זה עלול להתפוצץ. זאת אומרת, גם השביל הזה של לוותר מצד האהבה, זה גם כן לא הכי מומלץ. אם כך, אז מה אנחנו מוכרים בסוף? מה המוצר, הפרודקט הכי טוב שיכול להיות? בדיוק. זהב. אני מזל שלא אמרתם יהלום, כי אין לי על זה ראשי תיבות, ועל הזהב יש לי ראשי תיבות. אז זה מסתדר מצוין. העיקר שאני זוכר שזה הכי טוב, כן.
הזהב. הזהב זה זיהוי. דבר ראשון, לזהות אצל השני את התכונה הנגדית. לדוגמה, זה קל. נגיד, בכל בית יש אחד חסכן ואחד פזרן. אז כבר מזהים, אחד זה חסד והשני זה גבורה. אז כבר צריך, דבר ראשון, זה לזהות. אחרי שמזהים, אז מה המילה היי? הערכה. מעריכים את התכונה הנגדית אצל בן הזוג. למה מעריכים את זה? אומרים לו תודה רבה, שהוא למעשה מאזן אותנו. הוא עושה לנו טובה, ג'סטה, בזה שהוא הופכי מאיתנו, אז הוא גורם לנו שהחיים שלנו לא ילכו לקיצוניות, אלא יתאזנו. אם מבינים את יש את הזיהוי, ויש את הערכה, מעולה. אז יש את הבית של זהב שזה ביחד, זה הכל בסדר, זה שביל הזהב. כן, אז זה לגבי הדבר הזה. זה מהדברים האלה שקל ללמוד. אבל חשוב גם ללמוד, לומדים את זה, זה גם כן חשוב מאוד. כי בסופו של דבר מפנימים את זה. אבל זה שיעור לחיים ככה, הלוואי אני אקח גם, כי כל אחד צריך... ימים גדולים.